בגן לאומי שיבטה ניתן לחוש את נפלאות העיר הביזנטית הקדומה. שימוש מושכל במי הגשם המועטים היורדים במדבר יצרו בוסתנים וחקלאות פוריה בנגב, וכל זאת כ-1500 שנה לפני חזונו של דוד בן גוריון. מדהים. יאללה, אנחנו באמצע המדבר, יש פה בוסתן פורח, זיתים, חרובים, אפילו כחבנים. אנחנו בבוסטן בשיבטה, אחד הדברים הכי מדהימים שיש לנו בנגב. לפני 1500 שנה הנבטים הצליחו באמצע המדבר, באמצע אותו מדבר כמו שיש לנו היום, לעשות חקלאות, לגדל עצים, חרובים, זיתים, חיטה, מה שאת לא רוצה, אפילו ייצרו יין. ורק על מי גשם סחרו את מי השיטפונות בתוך חוות. זה חווה, חווה משוחזרת, המים באים משם, ממלאים פה את הכל עד למטה, נגמר. שלוש פעמים החווה הזאת זורמת בשנה, זהו, אפשר לגדל פה מה שרוצים. טליה, הגענו לשיבטה, עיר נבטית, ביזנטית, יפהפייה. אנחנו נעשה סיור של שעה בערך בתוך העיר. תדמייני שאנחנו עכשיו במאה החמישית לספירה, לפני 1500 שנה, ואנחנו הולכים ברחובות של עיר, הולכים אנשים, גמלים, סוסים, מסחר, ופתאום מולנו אנחנו רואים את הדבר הזה. מה זה? את רואה מולנו? דומה, זה כנסייה. זאת הבריכה, אחד מהמאגרי המים של העיר. הנבטים היו אנשים מדהימים, הם ידעו איך להוביל את המים של הגשם מהגבעות מסביב אל תוך העיר, וליצור את המאגר הזה. אנחנו עכשיו ניכנס לכנסייה, וטרם, אנחנו נכנסים לכנסייה הדרומית של העיר שיבטה. אני רוצה להראות לך משהו מדהים. שימי לב, דיברנו על מים, נכון? ראינו את הבריכה. תסתכלי כאן, הגשם יורד מהגגות לתוך מרזבים, מהמרזבים לתעלות, מתחת לרצפה. וזה מוביל את זה לבריכה? מוביל את זה לבור מים, לא, לבור מים ענק, תשימי לב, תסתכלי. אבא, מה זה הבריכה הזאת? הבריכה הזאת זה צלב, ולפני 1500 שנה, שהכנסייה הזאת פעלה, זה היה אגן טבילה. בדרך כלל בכנסייה יש אגן טבילה לילדים, תינוקות שנולדים, מטבילים אותם לנצרות. ופה יש אגן טבילה למבוגרים, כי הנבטים בדיוק בתקופה שהכנסייה נבנתה, הם בדיוק עדיין התנצרו. וכאן זה היה מלא מים, הם היו באים, טובלים, נכנסים לתוך האגן, עובדי אלילים, יוצאים נוצרים. כנסיות כל כך גדולות. כן, הם היו עמדים, הם פה הרימו את כל האימפריה הזאת מכלום, באמצע המדבר.